Now, what began as 4 days of Israeli hostage releases is now in its 7th night. Another 8 were released this evening. 30 Palestinian women and teenagers have been set free by Israel in exchange. אני חשבתי שיש לנו הצדקה להיכנס פה 7 באוקטובר, אבל אחרי 3 חודשים בערך של לחימה, אני מתחיל לשאול את עצמי שאלות לגבי מה שאני רואה בעזה. אני חושב שהמלחמה הזאת היא המלחמה הראשונה בישראל שמתחוללת ומופצת לטיק-טוק. ראיתי סרטונים של חיילים שעלו כל מיני אקטים של לחימה, שכללו גם השמדת ציוד רפואי, כל התמונות עם בגדים של נשים. הוורוד יותר יפה לך. נראה לי הוורוד יותר חתך טוב. כל הגופות למיניהם. There are videos of people destroying seemingly homes or civilian houses. Oftentimes, then there's a kind of laughter or celebration of this violent event. To destroy housing in a context where there's no military purpose of doing that, that is completely illegal. As a legal matter, these videos can be enormously incriminating. When you have a form of admission recorded, your criminal defense lawyer will have a much harder time defending you. רוב שעות היום אני פה, כותב פסקים בבית הדין, אני בסך הכל דיין, כותב פסקים, אתה רואה, אני באמצע ללמוד סוגיה ולכתוב פסק דין. בשנתיים האחרונים אני בדיניין, ואני מוציא הרבה סרטונים. אנחנו נכריע את הכפר הארור הזה, עד הסוף, עד הניצחון, עד ההתיישבות, אנחנו לא נוותר, עד שהכפר הזה יימחק. שזה מוביל את כל הרוח בצבא. אני יודע את זה, כי אני מגיע למקומות של חיילים, וכולם רצים אחריי. בשידור חי, מעזה, בית מתעקש יותר, הרב זרביב מתעקש עוד יותר, והרב זרביב זרבב את הבית הזה סופית. הכל שם תשתית טרור אחת גדולה, ומה שאנחנו עושים, הורסים תשתיות טרור בלבד. עלתה על סטארט-אפ, ובעצם עשתה להם שובר שוויון. ואז הצבא הבין שאין מה לעשות, זה השיטה שעובדת. בפצועים הורדנו אותם כמעט לאפס. אתם מלווים כוח הנדסה, ישמרו על עצמם, אז אנחנו מאבטחים אותם בזמן שהם שמים מוקשים בתוך הבתים וממתנים את כל השכונות. You know what's a דגל? אתה אומר הדגל הזה דגל שהוא ימור, הוא יוצא מסוף רמה. הוא נשרוף את המים. הטענה הייתה שזה היה בתור לקח מה-7 באוקטובר, כדי למנוע מתקפה כזאת בפעם הבאה. מאידך, אנשים גרים שם, זה הבית שלהם.
הן שכנים שלנו. זה באותה מידה, אתה גם יכול להגיד, בוא נגלח את כל הקיבוצים בעוטף, אז אין לנו עוד יותר התראה, סבבה, אחלה. אבל אנחנו לא עושים את זה, נכון? גם לי יצא לקחת סט של כוסות באיזה יום, ולזרוק אותו על הרצפה, כי זה עושה כאילו, כי אני יכול פשוט. ואני, כאילו, זה לא, אני במבט לאחור זה מזעזע, אבל אני כאילו, הסתכלתי, אמרתי, טוב, בסדר, יעשו את הבית הזה בכל מקרה, ישרפו אותו, יבוא דינן, יבוא הנדסה, לא משנה מה, הוא יהרס, אז אני יכול פשוט לעשות מה שאני, כאילו, מה שאני רוצה. אתה מרגיש שגם כל יום יכול להיות היום האחרון שלך, וגם שאתה יכול לעשות הכל. זה פשוט מטורף לחשוב על זה שפשוט אנשים עושים דברים כל כך קיצוניים, אפילו שזה לא בא להם מתוך נקמה, זה בא להם מתוך יכולת פשוטה שהם יכולים, ואין אף אחד שמגביל אותם. החדר שני ישנתי בו גם היה חדר ילדים, ויש לך כוכבים על התקרה. הפכו בתים למוצבים, מחלקתיים, פלוגתיים וכך הלאה. לוקסוס, לא בכל בית אפשר לראות דבר כזה. קינג סייז. קינג סייז, 10 מ-10. ממליץ מאוד בחום. נייס. וכשיצאו מהם אז שרפו אותם. נזור דרוק סרסנו שם שאר מעשרות נקד. לא צריך דלק, צריך דף נייר ולשים אותו לספה ולשרוף. נזור דבר שרפנו שם שאר מעשרות בתים. אתם יכולים לראות, אנחנו ממשיכים במלאכה של שריפת בתים. עוד 10 דקות נעדכן, כל הבניין יעלה באש. הייתי. אתה שורף בתים, כי פשוט חייל מבקש לשרוף בית, ואז הוא שואל את המ"מ אם הוא יכול, ואז הוא שואל את המ"מ והוא מקבל אישור. וזה נהיה בסוף פשוט נשרפים הרבה בתים סתם. חומימים, חול, חולרה, כלבים משוטטים ברבבות. הם אוכלים גופו, הם אוכלים שאריות של בתים, זה מחריד. הכל רע, אתה נמצא במין אפוקליפסת זומבים כזאת. אין עצים, אין שיחים, אין כלום. אחרי כמה חודשים באמת זה קרה, כאילו מצאתי יחידת מילואים שבאמת הייתה צריכה. חזרה לי התחושה של מה זה להיות חייל, כאילו של להחזיק נשק מעולם לא הייתי בעזה. מה שקרה בעזה בסופו של דבר לא באמת בשנה הראשונה, לא היה איזה שיח, דברים לא סוכרו, ואם הם סוכרו מזווית מאוד של דובר צה"ל, מאוד פרו-צה"לית. עולים עם כל הציוד, עולים למעלה, לתת תצפית, וזה מבנה של 7-8 קומות, ואני פתאום מסתכל דרומה וצפונה, ואני רואה הרס מוחלט. הרס הזה, ואני אומר, אלוהים אדירים. ואני מצלם את זה, ואני שולח לחבר שלי, ואני אומר לו,
מסתכל, והוא אומר לי, מה זה? מה זה לעזאזל? מה זה הדבר הזה? ואני אומר לו, אני בעזה. והוא אומר לי, אני לא מבין למה אתה שם, אבל אם אתה שם, כאילו, תנסה לתעד, תנסה להכיל כמה שיותר. אז אני מתחיל באמת לקלוט כאילו את הממדים של מה שאני נמצא בתוכו, של מה קורה מסביב. נופל לי סימון, אוקיי, זה מה שקורה עכשיו, זה מה שקורה בעזה. מוצאים מהכיס, יש מאות באגרים, מערכת שלמה. צה"ל משקיע מאות אלפי שקלים בלהרוס את רצועת עזה. שינינו דפוס של צבא שלם. פיח משותחת, וג'באליה משותחת, ובית חנון משותחת, ושג'אעיה משותחת, ח'אן יונס משותחת. כאילו התחילו לשימוש במגנים אנושיים פתאום. פתאום יש לזה נועל, הצבא מתנהל עם נועל סדור של איך להפעיל מגן אנושי. צה"ל עד היום אומר, זה לא נועל סדור, זאת לא הוראה. צה"ל משקר, מוסקיטו פרוטוקול, והוא מדבר על השיטה שבה מפעיל תופסים, התהליך שבה צריך לעשות בשביל להפוך כאילו פלסטיני לסוכן כביכול. זה נועד בצורה אקסקלוסיבית לעבוד במנהרות, שזה משהו שבאמת היה, כאילו זה הוכח כמשהו שהוא מאוד מאוד יעיל. אתה מכניס מגן אנושי לתת קרקע, הוא הולך, הוא ממפה, הוא פותח דלתות, הוא פותח חסימות, הוא כאילו... שמים לו אייפון בווסט, ואז הוא הולך והאייפון מחזיר GPS, ומפקדים רואים את הרעיון הזה, והרעיון פתאום הוא מתרחב. וזה כמו יש בשתי קוצים, כאילו פתאום אתה תוך שבוע, כל פלוגה בגדוד מתנהלת עם יתוש כזה. כאילו... אם בגדוד אחד, בכל פלוגה משתמשים כל פלוגה שיש 3 פלסטינים, הם משתמשים ככה. בחטיבה זה כבר, אנחנו מדברים על 12 ועל 9. באוגדה, אנחנו מדברים על 10 כבר. כאילו זה ממש, אם לא מאות. בקשר, שאני שומע, תאסוף 2 מהציר להשתמש בהם. והוא אוסף, ואז באמת, במשך 3 ימים כל הפלוגה משתמשת בשני פלסטינים, אחד בן 16 ואחד קצת יותר מבוגר בכמה שנים. יש קצין מודיעין, הוא תחקר אותם, הוא החזיר לי אותם אחרי התחקור, הוא אמר לי, שומע, הם מקושרים לחמאס, ואז פשוט הם ישנו איתנו בטירה, בבניין שבו התמקמנו. המג"ד ברור שהוא מעדיף לצמגן אנשים מאשר להסביר לעוד אימא בגדוד שלו למה החיילים צריכים למות, כאילו זה ברור שזה, זה באמת, כאילו זה מציל חיי אדם יהודים, כן? זה מציל חיי אדם של חיילים. אבל כשאתה רואה בן אדם קרוב אליך ואתה מבחין בזה שהוא פשוט בן אדם וצריך ללכת לשירותים והוא כאילו שותה מים ומבקש כאילו אוכל, אז הוא ילד בן 16 גם בסוף, וילד בן 16 מקרוב אתה יכול לראות שהוא ילד, זה לא כמו לראות ילד בן 16 מקילומטר. Human shields is an illegal practice. But within the context of the war in Gaza, this has cropped up once again.
as almost a kind of normalized process in the ranks of infantry soldiers in Gaza. אחרי יומיים בערך, יום וחצי, כמחלקה החלטנו שאנחנו לא משתמשים יותר במגנים אנושיים, וזה יצר בעיות מול הפיקוד, עד רמה שהמג"ד בא לעשות לנו שיחה, וחיילים שלי אמרו שאנחנו מבצעים פשעי מלחמה, ועוברים על החוק הבינלאומי ודברים כאלה, ואז הוא אמר את המשפט שחיילים לא צריכים לדאוג לחוק הבינלאומי, ורק כאילו לרוח צה"ל, ובאמת, כאילו בסוף הם השתכנעו שלא נשתמש בהם, ושחררנו אותם לדרכם, לכיוון רפיח, שזה רק מוכיח שהם לא באמת הם קושרים מלחמה, סתם כאילו שקרו לנו. הרחפנים לדעתי זה הדבר שהכי מייצר דה-הומניזציה כאילו לצד השני, אתה רואה את זה באיזה מצג רחוק, שאתה כאילו מרגיש משחק. אתה יכול לשבת באיזה מרתף של בית, מוגן, עם הקסדה ליד, מיד הביצים ובחצי בית, ולהרוג פלסטינים. אז באמת היינו בחמ"ל באיזה 3 בלילה, כלי טייס שלנו תפס איש שהולך בציר נצרים, ועקב אחריו במשך משהו כמו חצי שעה. לא ראו עליו נשק או מטען. שמענו גם אצלנו בקשר את האירוע. בשלב מסוים פשוט כאילו גם אתה שומע קול של חיילים נורא צעירים, כנראה סדירים שהפעילו את הכלי הזה, שהם אומרים, תקשיבו, אני יכול לבצע עליו, יש לזה איזו מילה מכובסת, תקשיבו, אני יכול להרוג אותו, אתם רוצים? ואז כזה, לא, חכה, נראה, ואז אמרו לו להרוג אותו. זהו. ורואים את זה בשחור לבן על המסך, את הפצצה נופלת. ונכנס איזה מישהו עם כיפה מהחמ"ל השני, וכולנו לא הבנו על מה, כאילו, ממש בשוק. והוא עושה כזה, מה אתם ככה שקטים? הרגנו מחבל עכשיו, תשמחו קצת. וזהו, זה היה.